19 בני אדם נהרגו בתאונות דרכים בשבוע אחד. משפחות שלמות נהרסו. האוטובוסים היו מעורבים בחלק מהמקרים. כאן יש כבר מי שחושבים שהגיע הזמן לקרוא מצב חירום. התאונות האחרונות, הקטלניות בימים האחרונים, תוצאה של שנים של חוסר הסדרה והפקרה מצד המדינה. אנחנו רואים את משרד התחבורה יושב מהצד, לא מגייס נהגים חדשים, לא מעלה את שכר הנהגים, לא עושה את המקצוע הזה למקצוע מועדף שמביא אליו אנשים איכותיים, טובים. בסופו של דבר הדברים האלה עולים גם בחיי אדם. שתי תאונות הדרכים הקטלניות במעורבות של אוטובוסים, בהן הרגו ארבעה בני אדם, אמורות להדליק נורה אדומה אצל כולן. העוצמה של הכלים האלה, הכבדים, אדירה, לכל טעות קטנה יש מחיר גדול. רחוב שלגה, רב שפע, אוטובוסים בצליטה, שתיים קצין ודאי, שתיים אנוש, נחודים מתחת לאוטובוס. השירות הזה כרגע נמצא ברמה גרועה. בהשוואה לכל מדינות העולם המערבי, השינוי חייב להשתנות מהיסוד. כדי שהדבר הזה יקרה, חייבים לזרום תקציבים פנימה. יש פתרונות טכנולוגיים שאמורים לטפל בנושא הזה של סך דעת. אנחנו מבקשים ודורשים שגם הרלב"ד וגם הרשויות הרלוונטיות יפעלו בנושא כדי להקים תקנה שתוכל לצמצם את תאונות הדרכים באמצעות התקנה של אביזרים טכנולוגיים באוטובוסים. תאונות באוטובוסים לא משאירות הרבה פעמים סיכוי לנפגעים. אלה פצצות מתקתקות למעשה, כלים עם נזילות, עם צמיגים יבשים, מאוד מאוד ישנים, ורוב מוחלט של ההרוגים מהכלים האלה הם בכלל חיצוניים, הם לא אנשים שהיו בתוך האוטובוס או בתוך המשאית, וזה אומר שהכלים האלה הם מאוד מאוד קטלניים, כי מרחק העצירה שלהם מאוד מאוד גדול. בשני המקרים נבדק חשד שהגורם האנושי הוביל לתוצאות קשות, בדגש על חוסר מיומנות במצבי לחץ, עייפות בעקבות נהיגה ממושכת, ופגיעה בריכוז, עקב התנהגות נוסעים, נהגי האוטובוסים פשוט מרוסקים, מרוטים ועייפים. ועבודה מאוד מאוד קשה. התדירות של הקווים יותר גבוהה, אז זמן ההפסקות מצמצם. הנוסעים מוצאים כל העצבים שלהם על הנהג, וכל הדברים האלה מצפיעים באופן ישיר על הביצועים של הנהגים. אוטובוסים מעורבים בתאונות דרכים בשיעור גבוה הרבה יותר מחלקם במצבת כלי הרכב. בישראל מעל 70 אלף בעלי רישיון לאוטובוס, רובם לא רוצים כלל לעבוד בתחום. חסרים כ-5,000 נהגי אוטובוסים, לפני שנתיים עוד עמד המספר על 4,000. אלה שעובדים שחוקים וקורסים תחת הנטל. בתחילת השנה נהרגו 21 בני אדם בתאונות במעורבות של אוטובוסים, מאות רבות נפצעו. חסרים 5,000 נהגים בתחבורה הציבורית. זה אומר שכל נהג צריך לבצע עבודה של 4 אנשים. יוצר נהג שהוא מאוד לא מרוכז, הוא רודף אחרי ההפסקה שלו, והוא גם פתאום צריך להתקל בכל מיני רכבים תקולים ובכל מיני בעיות. נהגים רבים מתלוננים על מחסור בקורסים, הכשרות, אפילו סימולציות. דבר שבעולם מקפידים עליו הרבה יותר. רבים גם מדברים על מערך לקוי מאוד של תחזוקה בכלים הכבדים האלה. היום ההכשרות זה אפליקציה, עושים אותה ככה לאחר יד, והנהג יוצא לדרך והוא אמור לתפעל מצבים מאוד מסובכים, ככה שאני בכלל לא מופתע, זה המשך של מדיניות של הזנחה של שנים של הענף הזה. נראה שהדימום המסיבי בכבישים לא בדרך להיעצר. כמו תמיד, הרבה דיבורים, הרבה פחות מעשים. הג'ונגל הזה גובה קורבנות מכל שכבות האוכלוסייה ובכל מקום בארץ. אם לא נתעורר מהר, המצב ילך וידרדר למספרים קשים הרבה יותר.